הארגון שוברים שתיקה פרסם בשבוע שעבר חוברת, ובעדויות של למעלה מ-60 קצינים וחיילים ששירתו בצוק איתן. מהעדויות עולה תמונה לא פשוטה, אבל השאלה היא האם היא תמונה מייצגת ונכונה. גם יש שאלה האם זו הדרך להציג ביקורת ולא לסגור את העניין הזה בתוך צה"ל במקום לפנות לגורמים בינלאומיים. אולי זו השאלה אפילו החשובה. הנה שניים שחושבים לגמרי אחרת, אביחי שורשן ובצלאל ויברמן, לוחמים ששירתו, אתה שירתת בעופרת יצוקה. אני שירתי עד עופרת יצוקה. אוקיי, ואתה שירתת ממש בצוק איתן, נכון? ואתם חושבים שמדובר בהכפשה ממש, נכון? תדבר אתה קודם, כמו שאתה היית ממש בצוק איתן. האם ראית את הדברים שעליהם מדווח ארגון שוברים שתיקה? אני אישית, אני והצוות שלי, שהייתי גם חפ"ק המ"פ, נדבר על כלל הפלוגה, לא נתקלתי במצבים כאלה. יכול להגיד לך שפלוגת עורב גבעתי, לא קרה דבר כזה. אם הם מדברים על לקחת איזושהי כוס, לשבור אותה כדי לשים אותה בכניסה לבית, שאם חבל יבוא וידרוך, אני אשמע אותו, אז כן, הכוס הזה שווה לי לוחם. הכוס הזאת שווה שבאמת אדם תשבר ולא ימות לי לוחם. חלק מהדוח זה גם על אירועים כאלה? הם מדברים על הכל, ממה שאני ראיתי בפייסבוק, זה עבירות רכוש, נקרא לזה ככה, דברים כאלה. לא, אבל אנחנו יודעים שגם היו מקרים של ביזה, שנייה, ושהיו מקרים של ביזה שחיילים נשפטו עליהם, נשפטים עליהם. עוד פעם, הגיוני. זה לא בא ואנחנו מתכחשים לדברים האלה, אני אומר, זה לבוא ולראות את התמונה הכוללת. בכל מקום יכול להיות איזשהו, גם פה, במשרד הזה יכול להיות בנאדם שלוקח את הקפה הביתה. בסדר? אז בכל מקום, בכל מערכה, יש לנו את הנקודה הזאת של לבוא ולראות... אז מה הנקודה שלך נגד שוברים שתיקה? הפרספקטיבה, הפרופורציות שמכניסים את הדברים. בסדר? לבוא ולהגיד, אם באמת אכפת לי, אם אני עכשיו באמת באתי ואכפת לי ממה שקורה מהצבא שלא מתנהל נכון, אם אני כתור לוחם שעכשיו בשובר שתיקה באתי ונתתי עדות על אותו מגד שלי שלא התנהג כרגיל, אז מה, תבוא ולהגיד, אוקיי, לפרסם את זה בעולם? לא, אני אבוא ואני אביא את זה למערכת הצהלית. כי מתישהו, עוד שנתיים, שלוש, בסבב הבא של הלחימה, מה יקרה? אותו מגד יהיה מחט. אז אני פושע. בסדר, אם ממש אכפת לי, אני פושע. אתה עצמך דיווחת על, נגיד, על התנהגויות לא ראויות בתוך המערכת? כן, אני בשירותי הצבאי לא פעם דיווחתי על דברים שלא נראים לי נכון, ובואו וטיפלו בהם. אז כתור לבוא ולהוציא איזשהו דוח לעולם, זה דבר מאוד מוטה. יש לך בעיה, תבוא למערכת עצמה, גשת לפרקליט הצבאי, אתה הולך ומראה לי את זה לעולם? זה גם פוגע לנו בדור ההמשך. אני היום עוסק בהנצחה, הנצחה של אייל גדעוני, חבר של היחידה שנהרג במבצע צוק איתן. יש לי קבוצה 34 נערים מאתגרים, נקרא להם ככה, שנה שלישית שאני לוקח את הנערים האלה. השנה הם קוראים זכרו של אייל גדעוני, ואני מכין אותם מנטלית לצבא. זה הנצחה, לא לבוא ולהתעסק בדברים השליליים. אביחי שורשן, אנחנו עוסקים בדבר הזה, כי אתה כתבת אליי וביקשתם לבוא. מה הבעיה שלך עם שוברים שתיקה? תראה, אנחנו, כל אחד בתקופתו, הפרש של כמה שנים, היינו בשטח. אנחנו, חשוב להדגיש קודם כל מה הם אומרים. הם לא באים ואומרים, מדובר באוסף של תפוחים רקובים שחקרנו ומצאנו. יושבת מנכ"לית שוברים שתיקה אצל הקולגה שלכם בערוץ 10, ואומרת, חבר'ה, אלה פקודות שירדות מלמעלה, והחיילים מבינים מהמפקדים שלהם דברים מאוד מאוד ברורים, והחיילים בשטח פועלים ככה. חבר'ה, אנחנו היינו שמה. גם אם זה החבר'ה שיושבים בחפ"קים, המח"טים והפלאפלים והאלופים, וגם אם זה המ"פים והמ"מים, וגם אנחנו החפ"שים בשטח, עושים מעל ומעבר שאזרחים לא ייפגעו. ומה זה מעל ומעבר? בצבא, רק למי שבבית שלא יודע, לא היה אף פעם בשדה הקרב. מעל ומעבר זה אומר שאני שולח חייל למקום שאני יכול לשלוח טיל ממסוק, ואני מסכן את החייל הזה. ואני לוקח בתור מפקד אחריות שאולי הוא הולך לפינה ולא חוזר, במקום לשלוח טיל מחיל האוויר. זה מה שנקרא מעל ומעבר, וזה משהו שקורה כל הזמן.